שלום לכולם, היום אנחנו בסרטון חדש, לא חדש, ראשון שלי בבריינות וקצת אני מבולבל, סרטון של קראו מקליט סרטון אחר, רואים אותו מקליט סרטון ברקע חבר'ה, אל תראו סתם. אז כן, תראו את הבייס שלי, זה סרטון ראשון אבל אני באמת מטורף. בואו ראיתם? יש פה מלא בריינותים שמכירות כזה סדרתים. כפי שאתם יודעים, אני לא בטוח. אבל רגע, יש פה מלא דברים של סייאנס. מלא. והנה הסלסטרי. יש לי מלא סלסטרי, אבל אין לי דיוויין. תראו, סלסטרי, אומייגאד, שדרגתי אותם טיפה מלא מהיום. אז כן, חבר'ה, יש לי גם את זה שזה נעלם לי פעם אחת, אבל הצלחתי להחזיר את זה, נלחמתי, והנה, זה הדבר הכי טוב שלי. בבי. להראות לכם טריק. אחי, איך נערה? אחי, איפה הפיזון? אחי, בכלל לא קוקססו לך. אוקיי חבר'ה, ועכשיו גם אני אראה לכם את בריינות אבולושן. בטח זה ממש הפתיע אתכם בסרטונים כמה מזל יש לי, אבל יאללה, בואו נתחיל. אתם יודעים כמה אורי מקליט סרטון אז כן, אז זה היה אני. הכי קורס לי. הנה, זה הבריינות שלי, אחי. באיפה השמתי? אחי, רגע, לפני שאני מראה לכם, אני חייב לעשות את זה. אחי, לא אכפת לי מיוני, אבל עדיין לא. טוב צ'אט, אני באמת מטורף, תאמינו לי. אני מטורף במשחק הזה. גם אני בכל האיבנטים של אח שלי, סתם אני לא מקליט סרטון, אז תסלחו לי, אוקיי? לא מלא אכפת לי מהאיבנט של יוני. אני לא. זה מוזר. אז כן, יאללה. לא היינו באיבנט של יום האהבת של... באמת. בטח זה היה איבנט מטורף. מי שהיה שיגיד לי איך זה היה. יצא לקי בלוק חדש. נכון, זה מה שראיתי שיצא לקי בלוק חדש ואת הספגטי יפה. אומייגאד. חייב ללכת. יאללה. אחרי עוד דקה זה נגמר כדי שאני אהיה מהר. אני בעולם של גלקסי יוניקורן.
אחי. זה לא אשמתי, אחי. קרס לי, אחי. מה זה? יש פה לאגים או מה? אחי, זה יותר... אחי. אני לא מכיר את האיבנט הזה. אחי, זה איבנט שווה כסף? אחי, מה הכרטיסים האלה עושים? אחי, אני בא ככה. אחי, אם זה כאילו דיוויין, אני לא מצליח, אני מפחיד. אחי, אני לא מגיע למסך כי אני מפחד למות. לא מכיר את זה. לא! אחי! שאני לא מאמין! אחי! טוב, לפחות זה יעשה לי. זה מטורף. אחי, אבל זה כאילו מלא ללכת. צ'ולה קקה, פומפר פומפים. אוקיי, צ'אט, אז זה היה הסרטון ביי.